שלום לכולם. שלום יעל, ברוכות הבאות לעיניים על עזה, ההתכנסות היומית שלנו, שהיא חיבור של מחאה ולמידה. הימים קשים ומבלבלים במיוחד, ימי חג ואבל, שבתון והרס משמשים בערבוביה. מעל ראשינו כולנו מרחפת אפשרות של עסקה שאולי תציל חיים וגם תשיב חלק מהחטופים והאסורים והמפונים לביתם, בעוד שהיא מקבעת גם את האין עתיד שהפך לסוג של נורמלי עבורנו. ובתוך כל זה עזה ממשיכה לדמם ולבעור, הגדה קורעת תחת נטל האלימות והנישול, וברשתות החברתיות מתחיל ויכוח הקר על למי שייך התאריך ה7 באוקטובר, למי מותר להתאבל בו, על מי ואיך. בתוך כל אלה אנחנו עדיין כאן במתכונת מצומצמת לשבוע הקרוב, אך פקוחות עיניים. להמשיך במפעל התיעוד, הבירור, ההתנגדות והחשיבה שלקחנו על עצמנו כולנו כאן. היום אנחנו מתכבדים לארח כאן את יעל לרר, מייסדת הוצאת אנדלוס, שפרסמה ספרות ערבית מתורגמת לעברית. יעל הייתה בגרעין המייסד של בל"ד, והייתה גם דוברת המפלגה. היא חיה בצרפת מזה כמעט 10 שנים, וגם אזרחית צרפתית. בשנת 2023 היא התמודדה על מושב בפרלמנט הצרפתי במחוז השמיני, המייצג אזרחים צרפתים שחיים בישראל פלסטין, כמו גם בחלקים אחרים של מזרח הים התיכון. פנינו אל יעל כמי שמעורה בפוליטיקה הצרפתית והאירופית, כדי שתסביר לנו על מה שנראה מכאן כשניות בפוליטיקה האירופאית והצרפתית. מצד אחד גינוי של מעשיה של ישראל ואף הכרה במדינה פלסטינית, לצד תמיכה חומרית בעיקר בנשק בטבח של ישראל בעזה. אז כדי להסביר את כל זה, יעל תדבר במשך 8 דקות, או קצת מזה, יעל תדבר במשך 8 דקות, ואחר כך נפתח את הדיון. אפשר יהיה לשאול שאלות בצ'אט, כנהוג אצלנו. יעל, תודה רבה שהצטרפת אלינו, הבמה שלך. תודה, ממש תודה על ההזמנה, זה כבוד הוא לי להיות עם כל כך הרבה דוברים, חברים, גם בקהל פה, תודה לכל מי שבא. השאלה שאת מציגה, ילד, זו שאלה שמטריפה אותי. והיא מטריפה אותי כי במשך הרבה שנים אני חושבת, מתוך הפעילות שלי בארץ, ולא רק במסגרות שציינת, אלא בעוד הרבה ועדים ותנועות מחאה ואלפי הפגנות, שאין סיכוי לשינויים בפנים בישראל. זאת, אני חושבת ככה כבר 20 שנה, ואני עוד יותר חושבת עכשיו. אני לא התיישבתי בצרפת בגלל הדבר הזה, אבל זה חלק מהדבר הזה. זאת אומרת, במחשבה שכמה שאנחנו עושים, אנחנו לא מצליחים לשנות את החברה הישראלית מבפנים. ולפני שנה אני גם יזמתי, אני יזמתי, אבל הצטרפו אליי אחרים, קריאה ללחץ בינלאומי על ישראל, שחתמו עליה למעלה מ4,000 אזרחים ישראלים מאז, שמדברת על כל סנקציה אפשרית נגד ישראל, כדי להגיע להפסקת המלחמה ולהפסקת אש, מתוך תפיסה שרואה את טובת הציבור הישראלי, היהודים והישראלים והפלסטינים שחיים בין הים והנהר. המחשבה שלי הייתה שבעיקר זו הייתה הפתעה שכל כך הרבה ישראלים חתמו על קריאה כזאת לסנקציות, כי בכל זאת בדרך כלל כל מה שקשור ב-BDS ובויקוט זה תמיד היה כמה עשרות פעילים מאוד רדיקליים וכו', ופתאום יש מסה מאוד מאוד גדולה של אזרחים ישראלים, שגם יוצרת כוח מהבחינה הזאת שקשה לרדוף אחרינו, כי אנחנו רבים מדי. והייתי בטוחה שכשנפרסם דבר כזה, מיד זה יישמע בקול גדול והעולם יעשה משהו. ושום דבר מזה לא קרה. לקראת הפגישה היום הלכתי לבדוק קצת, אני אדבר על אירופה בכלל, אבל אני בעיקר על צרפת, איפה שאני גרה, וצרפת היא מאוד חשובה, כי לדעתי יש איזה 5 או 6 מדינות שלבד, בהטלת לחץ בעצמם, יכולות לעצור את הג'נוסייד. זו כמובן ארצות הברית, זה מצרים וירדן באופן גם כן כמובן, זה ערב הסעודית, זה צרפת ואולי גם אנגליה. זה מדינות שיש להם קשרים מאוד מאוד חזקים עם ישראל, וסנקציות ממש
חמורות. זאת אומרת, ברגע אחד, לא כעונש, כי אנחנו לא מדברים על מה שגם צריך לעשות בעתיד, לרדוף את פשעי המלחמה ולעצור ולציית לבתי הדין הבינלאומיים. אני אומרת, הפעלת לחץ ממשי, להגיד, תפסיקו עכשיו, כאילו אנחנו עוצרים את כל הטיסות. אנחנו מטילים חובת ויזה לישראל, אנחנו עושים את זה עד שאתם מפסיקים, פשוט ככה. ואני באמת חושבת שכמה מדינות האלה יש להם אחריות מאוד גדולה. עכשיו, האחריות היא עוד יותר גדולה. אתם יודעים מתי מקרון קרא להפסקת אש? ב9 בנובמבר 2023. ב11 בנובמבר הוא אמר, אי אפשר להצדיק בשום אופן את ההפצצות על עזה. כאילו זה לפני שנתיים. לפני שנה, ב5 לאוקטובר 2024, מקרון קרא לאמברגו נשק על ישראל. קרא לאמברגו נשק. עכשיו, צרפת בעצמה, באופן רשמי, לא מייצאת נשק התקפי לישראל מההתחלה. אחר כך יש כל מיני דברים קטנים, אולי בשאלות נדבר עליהם, ויש פעילים שרודפים אחרי כל בורג, שזה דבר מצוין. כאילו כל חלק חילוף שאיזה מפעל שולח. אבל המדיניות הרשמית, והוא אמר אז, כאילו לפני שנה, הוא אמר אי אפשר, אז אמרו לו, כאילו אי אפשר לקרוא להפסקת אש, ולהמשיך לשלוח נשק, והוא דיבר על הגרמנים ועל האיטלקים ועל האמריקאים, כאילו לא רק על צרפת עצמה. והדבר הזה משגע, הם מדברים, הולכים לעמוד, לטוויטר, לרשתות החברתיות של הרבה משרדי חוץ בעולם, ובעיקר משרד החוץ הצרפתי, לקונסוליה בירושלים, וגינוי אחרי גינוי אחרי גינוי אחרי גינוי, על כל מאחז, על כל הריסת משהו בשייח' ג'ראח. ומול כל הדבר הזה פשוט לא עושים שום דבר. עכשיו, כשאני מדברת, כאילו, אני נהייתי צרפתיה, לא הייתי צרפתיה, כאילו צרפת זה מדינת הגירה, ברגע שגרים כמה שנים, אפשר להיות צרפתי. אבל יש פה תפיסת אזרחות מאוד רחבה, וברגע שאני צרפתיה יש לי אחריות. זאת אומרת, יש לי את האחריות שלי בתור ישראלית, ויש לי את האחריות שלי גם בתור צרפתיה. והדבר הזה משגע אותי. עכשיו, אנחנו כל הזמן, כאילו, מנסים להבין, זה כמובן, דרך העצומה, דרך אגב, יצרנו רשת של פעילים, זאת אומרת, קיבצנו קבוצות שכבר היו פעילות קודם, בכל מיני מקומות באירופה, ויש ארצות כמו ספרד, פורטוגל, איטליה, שנוצרו קבוצות חדשות של ישראלים דיסידנטים. וככה יש לנו חלון מצוין כדי להבין גם מה קורה במקומות אחרים. אז גם למשל מדינה כמו ספרד, שמזמן קרא להם אמברגו, והכירה במדינה פלסטינית וכל מיני דברים כאלה, למעשה היא עדיין מאפשרת, היא לא מפעילה את האמברגו האמיתי, זאת אומרת, הרבה מהנשק שמגיע ממקומות אחרים, עובר או מעל בשמיים של ספרד, במרחב האווירי של ספרד, או אוניות שעוצרות בנמלים של ספרד. והדבר הזה למשל הוא עדיין לא קורה. והשאלה היא, למה? שזה מאוד קשה, כי אני כבר מדברת 6 דקות, ונשארו לי רק 2, אז אני אגיד בראשי פרקים, ואני ארחיב בשאלות. בעיניי הבעיה העיקרית בתפיסה האירופאית, זה איזושהי מין תפיסה שחושבת על ישראל כעל מקום אחד, ושיש באמת כאילו ישראל ופלסטין, זאת אומרת יש ישראל, ויש באיזה אי רחוק, במקום אחר לגמרי, באיזה דבר כזה שקוראים לו כיבוש, ושאנחנו נגדו, ושהוא רק יסתיים, רק נכיר במדינה פלסטינית, הנה תהיה מדינה, ויהיו 2 מדינות שיחיו אחת ליד השנייה. והישראל הזאת שאנחנו מדנים, עכשיו כמובן שבין הים והנהר בימינו אין שום גבול שהוא בין ישראל ופלסטין, כאילו חוץ מעזה, כאילו לא מבחינת אוכלוסייה, לא מבחינת גיאוגרפיה, לא מבחינת שום דבר אחר. אבל את זה אני מניחה שהאנשים בפורום הזה מכירים כבר מקודם. ישראל שהם מדמיינים זה ישראל לבנה, ישראל דמוקרטית, הדבר הזה של תראו איזה דמוקרטיה יפה היא ישראל, ונכון שיש כיבוש, זאת אומרת אנחנו הרי מדברים על 19 שנה בלי כיבוש, כאילו מאז 48.
ובתוך כל הדבר הזה, בגלל הדבר הזה, אנחנו כל הזמן רוצים להראות איזה יופי. כל הזמן רוצים לדבר על מחנה השלום בישראל, ותראו איזה יופי, ואיזה הפגנות יש, והנה השינוי מבפנים מגיע. עכשיו, השינוי מבפנים מגיע, וזה מאוד מאוד קשה להגיד, וכאילו, גם אני בעצמי, כאילו, מזמינים אותי, ואז אומרים, תראו, הנה השינוי מבפנים מגיע. אבל אני באה כדי להגיד, לא, אני חושבת שאנחנו צריכים את העזרה הזאת. זאת אומרת, כשאני מבקשת לחץ בינלאומי, זה לטובתנו, כאילו, לטובת הקיום של ישראלים ופלסטינים במרחב, נגד הממשלה וחמאס ביחד איתה, שהם במסע של התאבדות, זאת אומרת, מסע של הרג והשמדה עצמית. והדבר הזה הוא מאוד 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 קשה. עכשיו זה כאילו בעיניי הדבר הראשון. אני גם אגיד שיש, בעיקר אצל השמאל, יש איזושהי התנגדות לכל הקונספט של לחץ בינלאומי וסנקציות. אני אומרת לאנשים, למרבה המזל, צרפת וגרמניה לא עזבו אתכם בעלות הברית ואמרו לכם תסתדרו ביניכם. זאת אומרת, כאילו קריאה ללחץ בינלאומי ולסנקציות נתפסת כמשהו להתערבות בינלאומית אימפריאליסטי, שזה עוד עניין. וכמובן שיש את שאלת היהודים שאירופה עדיין לא פתרה, אבל זה אולי צריך להקדיש לזה משהו אחד. וכמובן פה, אני לא יודעת אם עשיתם הרצאה על איירה, אני חושבת שזה יהיה משהו שמאוד מעניין. אולי, אני לא ראיתי את ההרצאה של עמוס גולדברג, אז אולי זה היה על זה, אבל יש לזה השפעה עצומה באירופה. זאת אומרת, כל ביקורת על ישראל מקוטלגת כאנטישמיות, וגם זה משהו שהוא מאוד קשה לעשות. אז נראה לי שדיברתי כבר יותר מדי, ואני אשמח להמשיך עם שאלות. וואו, יעל, תודה רבה. כן, אנחנו מזמינות עכשיו שאלות בצ'אט. אני אולי אתחיל ואשאל, זאת אומרת, אולי לבושתי, כשאת אמרת, ציפיתי לעשרות, ובעצם היו 4,000 חותמים, אני מניחה שהרבה מאיתנו כאן הם גם כן בין החותמים, אז השאלה שלי, שממש רשמתי לי פה בצד, זה, אולי בכל זאת יש שינוי מבפנים. זאת אומרת, אם 4,000 חתמו, ואז זה גרם לי לחשוב בהמשך של הדברים שאת אומרת, שוב, בעצם יש, איך שאת מתארת את איך שבצרפת למשל חושבים על ישראל, זה באמת איך שנגיד השמאל הציוני חושב על ישראל. זאת אומרת, יש פה איזה נקודת מראה, שאנשים אומרים, סך הכל אנחנו טובים, יש פה איזה קלקול עם הכיבוש שאנחנו כבר מתקנים. אני מסכימה לגמרי עם כל מה שאמרת. זאת אומרת, ואני חושבת שבוודאי שיש שינוי, אני חושבת שבוודאי שיש יותר ויותר אנשים שמבינים, ואני גם מקווה, זה עדיין אפשר לחתום, אולי נשים לינק בפרסומים של השיחה הזאת. אני חושבת שביום שנגיע ל10,000 או ל20,000, התביעה שלנו תהיה הרבה יותר חזקה. עכשיו, מה שאני מנסה להגיד, שזה מורכב לאוזן האירופאית, כי בסך הכל אנשים לא מאוד מאוד מתעמקים במה שקורה. אבל ברור שיש פה את התפיסה של השמאל הציוני, אבל אני חושבת שזו תפיסה שקשורה מאוד גם לעניינים, גם אם לא היה שמאל ציוני, אולי זה גם היה קורה. זה מה שאני מנסה להגיד, אבל יש פה מכונת פרופגנדה שעובדת הרבה שנים, וגם אנחנו, יש לנו אחריות עליה. זאת אומרת, גם אני בעצמי, כל פעם את שואלת את עצמך, רגע, כאילו, איך את מציגה את עצמך? מצד שני, את כן רוצה להגיד ישראלית, ויש לנו כאילו עוד זירה באירופה שהיא לא פשוטה, שזאת תנועת המחאה, תנועת הסולידריות עם הפלסטינים, שחלקים ממנה, כאילו המסות הגדולות הם אנשים מעולים, טובים, אבל יש באיטליה, בבולוניה, היה אתמול, הייתה הפגנה שהקריאה עליה הייתה, לא, כאילו יחי 7 באוקטובר, רציתי להגיד באיטלקית, אבל לא, אני לא אנסה יותר. זה מיעוט קטן, אבל יש גם, שזה עוד בעיה שיש לנו בכל השיח של אנטישמיות וביקורת על ישראל, שיש איזו חטיפה בצרפת זה מאוד ניכר, של השאלה הפלסטינית לאיזה סוג של שמאל רדיקלי. אני לא בטוחה אפילו שהמילה שמאל היא נכונה, איזה סוג של רדיקליות שמתחזה לשמאל, שמתחזה לאנטי קולוניאליזם,
הרבה פעמים יש שם איזה אנטישמיות ברקע. אני לא חושבת שזה אנטישמי באופן ישיר, בניגוד לאנשים אחרים שיגידו שזה אנטישמי באופן ישיר. והדבר הזה גם זה משהו שהוא מקשה. עכשיו, בצרפת באופן ספציפי, בגלל שמראש זה כבר קיים שנתיים, ועם הרבה רדיפה של ממסד יהודי מאוד חזק, של כל מי שמבקר את ישראל, והרבה השתקה, כאילו, של אנשים כמונו, כאילו אנחנו כמעט לא מוזמנים במדיה, אני מזמין אותי רק למדיה צרפתית בערבית כל הזמן, ולא, בצרפתית זה כמעט לא קיים, וזה משגע, כאילו. אבל זה גם משהו זה עוד משהו, הסוג הזה של יחי המאבק המזוין, זאת אומרת, יש לנו איזה משהו מוזר ביותר, זה כמעט ולא פלסטינים, זאת אומרת, זה יהיו לפעמים ילדים או נכדים של פלסטינים, זה יהיו הרבה אנשים ממקומות אחרים, שמבחינתם, הם לא יגידו את זה ככה, אבל חמאס זה סוג של משת"פ ציוני, כי הרי הוא חתם על הסכם הפסקת אש עם ישראל, והם הרי רוצים להמשיך את המאבק המזוין עד הניצחון. זאת אומרת, יש פה, זה עוד זירה אחרת שבעיניי זה גם בעיה, כאילו שמאוד קשה להתמודד איתה. אז בואי נמשיך עם הזירה המורכבת הזאת שאת מדברת עליהם, כאילו אומר עידו, הוא אומר, עושה רושם שהבעיה היא ברמת הדימויים והנרטיבים גם הרבה, לפי מה שאת מתארת. השאלה אם אפשר לחתור תחת הדימוי הישן של ישראל כמדינה ליברלית לגיטימית, מבלי לערער על זכות הקיום של ישראל. זאת אומרת, כאילו זה בדיוק המיקום הזה שהוא בין שני זה בדיוק מה שאנחנו מנסים לעשות, זאת אומרת, לפחות זה מה שאני מנסה לעשות. כאילו לדבר כל הזמן, וזה קשה, זה שיח קשה, כי ברגע בעיקר להבהיר את הדבר הזה שהוא גם מאוד קשה, כי שלרוב הישראלים, כאילו לרוב האנשים שחיים בין הים לנהר, אין לאן ללכת. כאילו לעזתים אין לאן ללכת, ולישראלים אין לאן ללכת, זאת אומרת, לאליטות יש לאן ללכת. זאת אומרת, האנשים שצופים בנו פה עכשיו בזום, הם הסתדרו. כאילו, לאו דווקא אליטות כספיות עם כסף, זאת אומרת, האליטות, המעמד המשכיל, יש לו לאן ללכת. אבל לכל האחרים, גם אם יש להם דרכון זר, אין להם לאן ללכת. וזה בעצם, לפחות אני, כל פעם שאני מדברת, או כמעט, או אני מנסה להעביר את המסר הזה. אבל אני חושבת שאפשר להעביר אותו, זאת אומרת, זה בעיניי מה שצריך להיות השיח, אבל אני חוזרת עוד פעם, זאת אומרת, כשרואים למשל, באירופה, רואים את ההפגנות בישראל, בשביל רוב האנשים זה ישראלים רבים שיוצאים נגד מה שישראל עושה בעזה. לא יכולים לדמיין את הנתון שהיה בסקר של המכון הישראלי לדמוקרטיה מלפני שבוע, שיש 2% מאלה שמתנגדים למלחמה, 2% מאלה שרוצים להפסיק את המלחמה, שחושבים שצריך להפסיק את המלחמה בגלל מה שישראל עושה בעזה. 2%. זה מטריף. אז נכון, כאילו, רוב האנשים שאני מזהה פה גרים בישראל, ואני מבחינתי, כאילו, כל פעם כשאני בארץ, זה כל כך קשה, כאילו, אני אומרת, איך אתם יכולים? איך אתם יכולים לנשום? איך אתם יכולים להתמודד עם היום-יום? אבל אני יודעת שאין לאן ללכת. עכשיו, אחת הבעיות, אפרופו הזירה... סליחה, רק שנייה, פשוט ממש נשארו לנו עוד 2 דקות, אז אני רוצה לקפל לתוך התשובה שלך עוד כמה שאלות, וזה גם, זאת אומרת, בסדר, בארץ אנחנו מכירים יותר, אבל שואלת ליאור למשל, אם את יכולה לאפיין, מי הקהלים באירופה, בצרפת נגיד, שהם מחויבים למאבק, שהם מתעניינים בדבר הזה, ומצד שני, שואל קובי, אולי האם ייתכן שאחת הסיבות לכך שאין לחץ, היא זה שמדינות המערב בעצם בסתר מעוניינות שישראל תמשיך לעשות את העבודה הקולוניאלית אולי אל מול אני לא מסכימה עם החברים שלי שחושבים שצרפת וישראל זה אותו דבר, או גרמניה וישראל זה אותו דבר, ואין להם שום אינטרס. גם האינטרס הכלכלי פה הוא לא מאוד גדול.
יהיה תחליפים לכל מוצר ביטחוני שהם קונים מישראל. בעיניי זאת לא הבעיה. ואני חושבת שהם כן כנים, כל המנהיגים האלה, שזה בכנות שהם מזדעזעים, הם באמת מזדעזעים, ואני חושבת שהם באמת, כשהם קוראים להפסקת אש, הם מתכוונים לזה. כשהם קוראים לאמברגו, הם מתכוונים לזה. למה זה לא קורה? זאת השאלה שמטריפה אותי. אני לא חושבת, כאילו אין לי תפיסה, כאילו אני באה ממקום מאוד מרקסיסטי בניתוחים שלי, אבל אני חושבת שצריך לתת הרבה משקל גם לטיפשות, לרגשות, לכל מיני דברים כאלה, ולא רק לאינטרס. אין אינטרס, ובטח אין שום אינטרס, לא פנימי ולא חיצוני, לטווח הארוך. במה לשתיקה הזאת של אירופה ולזה שלא עושים כלום. ויש פה גם הרבה תקוות, הם נורא רוצים שזה ישתנה, הם נורא רוצים שהחברה הישראלית תפסיק לבד והם לא יצטרכו להסתבך עם כל הדברים האלה. לגבי הקהלים, אני חייבת להגיד לכם, אני מכירה הרבה אנשים, אני פעילה בשכונה שלי בכל מיני דברים, אני מכירה את כל, כאילו מלא שכנים, זאת אומרת, אני במגע עם מאות אנשים ברמה יומיומית. אין אחד, כאילו כל מי שמכיר אותי יודע שאני פעילה. וכולם כל הזמן אומרים לי כמה קשה וכל הכבוד, וזה חשוב, וזה, וגם בעקבות אני לא מדברת רק על אנשים שאנחנו פוגשים בהפגנות, כאילו, כי אנחנו גם הולכים דרך אגב, בכל ההפגנות, כקבוצות של ישראלים, עם שלט של ישראלים בעד סנקציות. יעל, עוד משפט אחד, כי אנחנו חייבים אז לסיים. אני רק אגיד שיש פער בין, לדעתי, הרוב המכריע היום של החברה הצרפתית, ואני מניחה שזה בכל אירופה, יודע שיש ג'נוסייד, וחושב שצריך לעצור את הג'נוסייד. מה שאנחנו רואים בהפגנות זה לאו דווקא האנשים האלה, ובהפגנות, אם השאלה התכוונה האם זה מוסלמים, אז זה לא מוסלמים. זה כאילו התשובה הקצרה. זה לא רק מוסלמים, כמובן, אני לא בודקת לכל אחד מה האמונה הדתית שלו כשהוא צועד בהפגנה. בסדר, וואי, יש עוד המון שאלות, אבל זה תודה שפתחת לנו עוד אפיק למחשבה ועוד אפיק ועוד מסגרת, דרכה ניתן להבין ולחשוב על הדברים האלה. זה היה מרתק. תודה רבה לך יעל שהצטרפת אלינו מפריז. מחר תהיה כאן ההרצאה השנייה שלנו לשבוע, דוקטור טולי פלינט, שדבר על עתיד לנוכח אדוות הטראומה והכאב המטלטלות אותנו כאן, כולנו בין הירדן לבין הים. תודה רבה יעל, להתראות כולם מחר.